שלום לכם, אני דנה, והיום אני הולכת לעבור סריקת MRI. יסריקו לי את הראש, מה אתם הולכים לעשות? MRI הוא דימות תעודה מגנטי. זו בדיקה שמציגה תיאור מפורט מאוד של כל מה שקורה בתוך הגוף, כדי שהרופאים יוכלו לראות למה אנחנו לא מרגישים טוב. הסורק נראה כך. הוא נראה כמו מצלמה גדולה. זאת חגית, היא רנטגנאית. זה אומר שהיא מתמחה ב-MRI. לפני שניכנס, דנה, עלינו לוודא שאין עליי חפצי מתכת. אם יש לך, שימי אותם באחד התאים. אם תיכנסו לסריקה עם חפצי מתכת, התמונה שלכם עלולה להיות מטושטשת. אנחנו לא רוצים שזה יקרה, כי אז הרופאים לא יוכלו לראות מה הסיבה שאתם לא מרגישים טוב. נהדר. מוכנה להיכנס? כן. לצורך הסריקה צריך לשכב על המיטה, ואז מכניסים את המיטה לתוך הסורק. אתם יכולים לדמיין שזה כמו להיכנס לחללי. בזמן הסריקה צריך לשכב בלי לזוז בזמן שמצלמים אתכם, אחרת התמונה תהיה מטושטשת. זה יכול לקחת הרבה זמן, לפעמים חצי שעה, אבל לפעמים גם פחות או יותר. תקבלו אטמי אוזניים וגם אוזניות, כי הסורק עלול להרעיש. כיוון שסורקים את הראש שלי, אני צריכה לחבוש קסדה מיוחדת, ממש כמו אסטרונאוטי. ככה התמונות שלי יהיו מדויקות במיוחד. את מוכנה לשיגור, דנה? מוכנה. המכשיר צר מאוד, ולא יהיה לכם מקום לזוז, אבל זה בסדר, כי בכל מקרה צריך לשכב בלי לזוז. הרנטגנאית תיכנס עכשיו לחדר הסמוך כדי לשלוט בסורק, ולוודא שהתמונות יוצאות ברורות. אבל אל תדאגו, תוכלו לדבר איתה, בעזרת המיקרופון והרמקולים בחדר. בזמן שאתם בתוך הסורק, תוכלו לדמיין שאתם משייטים בין כוכבים ופלנטות. בסדר, דנה, עכשיו נתחיל לצלם. תשמעי קולות רועשים. דמייני שאלה קולות של חלליות שחולפות על פניי. אבל זכרי לשכב בלי לזוז, כדי שהתמונות לא יצאו מטושטשות. בסדר. כשהסורק התחיל לצלם, תשמעו רעשים כאלה. את מתקדמת מצוין. כך יראו התמונות שלכם. אחרי שהסריקה מסתיימת, הרנטגנאית תבוא להציע אתכם מהסורק.